היי אביאל ונילי, מזל טוב, ולא נורא, אנחנו נדחה את החתונה או משהו כזה, בכל מקרה, שיהיה לכם המון אושר, ואיזה כיף היום, ונעשה לכם מעין מסיבת רווקים. השם יברך אתכם, ואיזה כיף לכם שאתם מתחתנים. שיהיה לכם יום נפלא. ויהיה שמח, ואנחנו... יום פורח. ונשמח. עם פרחים. אנחנו מתרגשים מאוד, מתרגשים. ומאחלים לכם את כל הברכות. ואת כל הטוב שבעולם, אוהבים. ללכת בדרך We love you, we love you. ללכת בדרך הפרחים. כולנו מאוד מתרגשים בשבילכם ואוהבים אתכם מאוד. היי אביאל ונילי, מקווים לפגוש אתכם בחתונה עוד מעט. אביאל ונילי אוהבים אתכם מאוד ומתרגשים, ואנחנו מחכים כבר לחגוג איתכם מתי שזה לא יהיה. אנחנו מתרגשים ואנחנו מחכים לזה. ושום טיל בליסטי לא יכבה לנו את ההתרגשויות והשמחה, ויאללה, אוטוטו חתונה. אוהבים אתכם. לא יודעת, איראנים, לא איראנים, אנחנו חוגגות רווקים עוד. אוהבות אתכם, נתראה בחתונה. Hello to my bestest of friends. How you doing? Now before you say, I'm fine. I know it's not easy. I know it's a shitty situation. And I want you to know that I'll be there for you. Even if right now I cannot be physically there, I am always there for you. And I love you very much. I miss you. And I can't wait to celebrate together when all of this dies down. I love you. מזל טוב, נילי ואביאל. אנחנו מאחלים לכם המון אושר. אנחנו לא מתרגשים מהמצב ומזה שאולי התאריך ישתנה. ואנחנו מאחלים לכם מלא ג'ושוע קטנים, אבל אמיתיים. ושיהיה רק שמח וטוב, ותקחו את הדברים בפרופורציות. אנחנו מחכים לחגוג איתכם, אנחנו מתרגשים ואוהבים אתכם. רוצים להגיד משהו? יובל, רוצה להגיד משהו לנילי ואביאל? תגיד לה מזל טוב. תן לי שיקה. שיקה. נילי ואביאל היקרים, אוהבים אתכם, גם לוסי פה. לוסי רוצה להגיד לכם. אנחנו נחגוג לכם בענק, אוהבים אתכם מאוד, ומאחלים לכם שיהיה לכם סופר אינטימי ומתוק ושתחגגו. ולוסי פה גם מסורת בעבודה. אוהבים אתכם. נילי ואביאל האהובים, שולחים לכם המון אהבה, חיבוקים, חיזוקים, נישוקים. אוהבים אתכם. מזל טוב. מזל טוב.